שלום חברים וברוכים הבאים לערוץ היוטיוב של סלמטק. אני שמוליק והמוצר שנראה בסקירה הפעם הוא השואב השוטף הרובוטי אקווקס דיבוט X2 אומני. מדובר בשואב הרובוטי החדשני והמתקדם ביותר שיש לחברה כיום בשוק, ובסקירה שלפניכם נבדוק יחד האם הוא כל כך טוב ומוצלח כמו שהוא אמור להיות. וכמו תמיד, נתחיל מהבסיס. האקווקס דיבוט X2 אומני הוא שואב שוטף רובוטי, כלומר כזה שיכול לשאוב את הלכלוך מהרצפה בבית וגם לשטוף את הרצפה. אתם יכולים לבחור באמצעות האפליקציה אם לשאוב בנפרד ולשטוף בנפרד, או לשאוב ולשטוף באותה פעולה יחד. האקווקס דיבוט X2 אומני מגיע עם עמדת שירות מאוד מרשימה ויפה, בה הוא מטעין את עצמו, מרוקן את הפסולת באופן אוטומטי לשקית פנימית, שוטף את המטליות עם מים חמים בטמפרטורה של 55 מעלות על מנת להסיר מהן כל סוג של לכלוך או בקטריות, ממלא מים למכל פנימי בנפח 350 מיליליטר הנמצא בגוף השואב, ובסיום השטיפה של הבית הוא גם מייבש את המטליות עם אוויר חם בסיום כדי למנוע ריחות לא נעימים ולהשמיד חיידקים ובקטריות. כאשר מסתכלים על האקווקס דיבוט X2 אומני, מהר מאוד מזהים שהוא נראה שונה מהשואבים הרובוטיים העגולים הרגילים שהכרנו עד היום. הצורה שלו טיפה מרובעת מקדימה, דבר שנעשה בכוונה על מנת שיגיע טוב יותר לפינות כדי לאסוף מהן לכלוך, ואחרי מספר עדכוני תוכנה הוא עושה את זה פשוט מעולה. הוא נכנס לכל פינה ולעומת שואבים רובוטיים אחרים מצליח לנקות שם בצורה יעילה ביותר. בנוסף, אין לו את הבליטה למעלה שיש למרבית השואבים המתקדמים בשוק. הבליטה הזו היא בעצם רכיב הלייזר שעוזר לשואבים הרובוטיים לנווט, אבל היא מוסיפה עוד 1.5 סנטימטר לגובה של כל שואב רובוטי, מה שמפריע להם להיכנס למקומות נמוכים. בדגם החדש של אקווקס, רכיב הלייזר עבר מקום, ובמקום להיות מונח למעלה, הוא עבר לפינה השמאלית שלו. וזה למעשה נותן לאקווקס דיבוט X2 אומני את היכולת להיות נמוך יותר משואבים רובוטיים אחרים ולהיכנס למקומות שהם לא יכולים להיכנס, עם גובה של 9.5 סנטימטרים בלבד לעומת 10.5 סנטימטרים אצל מרבית השואבים האחרים. הנתונים הטכניים של האקווקס דיבוט X2 אומני מאוד מרשימים, והם כוללים עוצמת יניקה הכי חזקה שנתקלתי בה עד כה, 8,000 פסקל חברים. גובהו כמו שציינתי קודם הוא 9.5 סנטימטרים בלבד, והוא כולל ניווט לייזר מתקדם מסוג Solid State LiDAR הממוקם בצידו השמאלי. התגובות של רכיב הלייזר מאוד מהירות, והוא מגיב בחלקיק שנייה לכל סוג של מכשול שהוא עלול להתקל בו. אקווקס למעשה מבינים שבבית שלנו יכולים להיות לפעמים צעצועים ומכשולים על הרצפה, אך לא פחות חשובה מכך היא העובדה שבבית יש גם בני אדם שגרים בו, ולפעמים גם בעלי חיים. אנחנו זזים בבית ולא רוצים שהשואב יפריע ויתקע ברגליים כל הזמן, ולכן חשוב שהשואב ידע לזהות שינויים במהירות, ולחשב מסלול מחדש בכל פעם שהוא מזהה מכשול לא צפוי. בקדמת השואב יש מצלמה שתוכלו להתחבר אליה דרך האפליקציה וגם לראות ולשמוע מה קורה בבית. ממש סוג של מצלמת אבטחה עם יכולת לנוע בבית. בתחתית השואב אפשר לראות שיש לו רולר סיליקון ברוחב 20 סנטימטרים, הרחב יותר מרולרים של שואבים אחרים, מה שמאפשר לו לאסוף יותר פסולת בכל מעבר. הרולר עשוי סיליקון די קשיח שלא נקרע בקלות ומתמודד מעולה עם שיער וגם עם פרווה של בעלי חיים. מצד שמאל אנחנו רואים את הרולר של האקווקס X2 לעומת הרולר של הדרימיאל 20 אולטרה שנמצא באמצע, וזוג רולרים בצבעים שחור ואדום של הרובורוק S8 פרו אולטרה בצד ימין. גם בבדיקות שעשיתי עם התמודדות מול פרווה ושיער, האקווקס X2 אומני הצליח להתמודד בקלות עם כמויות די מוגזמות של פסולת מסוג זה, ועבר את המבחן בהצלחה.
בנוסף לרולר שבתחתית יש לנו גם מברשת צד אחת, חיישנים מונה נפילה מגובה מסביב לכל השואב, חיישן אולטרסוני לזיהוי שטיחים, מקדימה יש לנו גלגל שעוזר לניווט של השואב ברחבי הבית, זוג גלגלים מסיביים היכולים לעבור בקלות מכשולים של עד 2.2 סנטימטרים, וזה אומר שגם דלת הממ"ד היא לא בעיה עבור השואב הזה בכלל. ולסיום, זוג מטליות מקרצפות בחלקו האחורי היכולות להתרומם עד לגובה של 15 מילימטרים. וכאן אני רוצה שנעצור ונדגיש את העובדה הזו, כי הרמה לגובה של 15 מילימטרים זה נתון מעולה שכדאי לשים לב אליו. ככל שגובה הרמה גדל, כך הסיכוי שהשטיח האהוב שלכם יירטב קטן. והאקווקס דיבוט X2 אומני יודע להרים לגובה. בדרימי L20 אולטרה למשל, גובה הרמה הוא 10.5 מילימטרים בלבד. באקווקס T20 גובה הרמה הוא של 9 מילימטרים בלבד. מה שמראה לכם שהאקווקס דיבוט X2 אומני מנצח בהפרש משמעותי גם בנתון הזה. ואם כבר הזכרתי את השטיח, חשוב לציין שהאקווקס דיבוט X2 אומני יודע גם לזהות שטיחים, והוא לא רק מרים את המטליות לגובה, אלא גם מגביר אוטומטית את עוצמת השאיבה, שלהזכירכם היא 8,000 פסקל, כדי לשאוב את השטיח כמה שיותר חזק. אם מסיבה כלשהי אתם לא מעוניינים שהשואב יעלה על השטיח, אפשר להגדיר זאת בקלות דרך האפליקציה, והשואב יימנע מלעלות על שטיחים בבית. הכל על פי בחירתכם. בקדמת השואב מצד שמאל יש לנו את רכיב הלייזר, ומקדימה יש לנו את המצלמה. אם מסובבים את השואב לצד, אפשר לראות שיש לנו שם שתי חיישני קרבה לקיר, ופתח הוצאת אוויר. בחלקו האחורי של השואב יש לנו זוג מגעי טעינה ממתכת, ולמטה מתחתיהם פתח מילוי מים למיכל הפנימי של השואב. כאן בצד יש לנו עוד פתח להוצאת אוויר, ופתח של ריקון פסולת אוטומטית. זה הפתח שדרכו בעצם מעביר השואב את הפסולת ממיכל הפסולת אל תוך השקית שבעמדה. בצד השני אין לנו שום דבר, שוב חזרנו לרכיב הלייזר בצד, ומקדימה כמובן הכל יושב על במפר שנועד למנוע פגיעה ברהיטים. בחלקו העליון של השואב יש כפתור מגע המאיר בצבעים שונים בהתאם למצב של השואב. כל החלק העליון הוא בעצם מכסה שתחתיו יש כפתור הדלקה וכיבוי של השואב בצבע אדום, ועוד לחצן קטן המאיר בצבע כחול לאיפוס הרשת האלחוטית. באמצע ממוקם מיכל הפסולת של השואב. מה שאי אפשר לראות בשואב אבל אפשר לשמוע היא העוזרת הקולית איקו שחוזרת אלינו כאן בגרסה משופרת איקו 2.0. העוזרת הקולית מאפשרת לכם לומר לשואב כל פקודה שתרצו בקול רם והוא יבצע אותה. נקה את המטבח, שאב את השטיח, חזור לעמדת הטעינה וכדומה. אפילו משימות יותר מורכבות כמו שאב מתחת לספה שבסלון אפשר לומר לו והוא יבצע. החיסרון הענק שזה עדיין לא תומך בשפה העברית, אך בקרוב יהיה עדכון גם לזה. את הפקודות הבסיסיות שניסיתי באנגלית השואב הבין וביצע די מהר. עם פקודות מורכבות יותר הוא לא ממש הבין מה רציתי, אז יכול להיות שזה פשוט המבטא שלי באנגלית שלא מובן לשואב, ואני מקווה שבשפה העברית בעתיד העוזרת הקולית תתפקד טוב יותר. Okay, Iko. Go ahead. What's the battery level? Current battery level is 98%. Okay, Iko. I'm here. Get out of the station. I'm about to exit the station. Please keep clear the floor in front of the station. Okay, Iko. At your service. Turn left. Okay. Okay, Iko. At your service. Turn right. Okay. Okay, Iko.
Listening. Move forward. Okay. Okay, Eco. I'm here. Back to station. Okay, back to station. בואו נתמקד רגע בעמדת השירות של האקוואקס דיבוט X2 אומני ותראו עד כמה שהיא יפהפייה ומעוצבת ברמה מושלמת לדעתי. היא כוללת זוג מיכלי מים נקיים ומלוכלכים בנפח של 4 ליטרים כל אחד, שקית ריקון פסולת אוטומטית בנפח 3 ליטרים, האמורה להספיק לכם לכ3 חודשים של איסוף פסולת בבית ממוצע. המגש התחתון נשלף וניתן לניקוי בקלות, ובאופן כללי זאת אחת העמדות הכי נוחות ויפות שיצא לי לראות בשואבים רובוטיים. בחלקה האחורי יש כבר מקום מובנה לחיבור של מערכת ביוב ומים שתהיה זמינה בעתיד הקרוב, ותאפשר לכם לקבל עמדה עצמאית כמעט לחלוטין שתדע לרוקן את המים המלוכלכים ולמלא את המים הנקיים לבד. במהלך הבדיקות שלי עם האקוואקס דיבוט X2 אומני בדקתי בעיקר את יכולות הניווט שלו בבית, את איסוף הפסולת מהפינות, את זיהוי המכשולים וההימנעות מהם, את השטיפה, את זיהוי השטיחים, היכולת להימנע מנפילות בגובה, היכולת לעבור מכשולים כמו דלת חדר הממ"ד, וכמובן את האפליקציה שהיא אגב בעברית מלאה וכל הזמן מתעדכנת ומשתפרת. על האפליקציה אפשר לעשות סקירה מלאה בנפרד מכל האפשרויות שיש בה, אבל זה לא יקרה כאן ואולי אצלם לכם בהמשך אם יהיה ביקוש. באופן כללי תוכלו להגדיר לשואב ולעמדה מה שתרצו, מעוצמת שאיבה, מידת רטיבות של המקרצפות, אופן הניקוי שאתם רוצים לכל חדר בבית, שמות חדרים, מקומות אסורים לכניסה, מקומות אסורים לשטיפה, ניקוי מהיר או עמוק, מפה נפרדת לכל קומה בבית, הגדרה של שעות עבודה, הגדרה של שעות שאסור לעבוד, התחברות למצלמה שבשואב וניווט שלו ברחבי הבית, זמן ייבוש מטליות ועוד. תכונה ייחודית שיש באפליקציה היא מצב AI, כלומר בינה מלאכותית. מצב זה מאפשר לשואב לנתח לבד את המצב בבית ולדעת איפה לנקות ובאיזה תדירות. בנוסף, יש מצב בעלי חיים המאפשר לשואב לדעת שיש בעל חיים בבית, להימנע ממנו בזמן הניקיון וגם לנקות ביסודיות מסביב לקערה של הכלב למשל. הגענו לשלב שבו אני מספר לכם מה פחות אהבתי באקוואקס דיבוט X2 אומני, שלמרות שהוא נחשב בעיניי כשואב רובוטי שוטף מעולה, גם לא לצערי יש מספר חסרונות שחשוב לציין. העוזרת הקולית, כמו שציינתי מוקדם יותר, עם הרבה פספוסים וגם לא תומכת בשפה העברית. לא מאמין שזה משהו שלא ניתן לתקן בעדכון תוכנה, אבל כרגע זה לא עובד מושלם כמו שציפיתי. גם החיווי הקולי לא כולל עברית, וחבל כי האפליקציה דווקא כן בעברית. הדבר הבא הוא המיפוי התלת-מימדי שלא מדויק ב100% ולפעמים טועה בזיהוי של רהיטים וכדומה. כמובן שאפשר לערוך את המפה אחר כך, אבל ציפיתי שיזהה את זה לבד. ולסיום, נכון להיום יש עדיין כל מיני באגים קטנים באפליקציה, כמו העובדה שאי אפשר לבטל שטיפת מטליות באמצע, או העובדה שכל פעם שהשואב חוזר לעמדה ברירת המחדל הופכת לשאיבה פלוס שטיפה, למרות שאני הגדרתי שאיבה בלבד, אז בטוח שזה יתוקן בהמשך ואין שום בעיה גם לתקן את זה, אבל נכון להיום זה המצב ולכן חשוב שתדעו. באופן כללי אני רוצה שתדעו שהאקוואקס דיבוט X2 אומני היה אצלי בבדיקות מיום ההשקה שלו, כלומר כמעט לפני חצי שנה. בתחילה נראה היה שהאפליקציה והשואב לא ממש מתפקדים כמו שהם אמורים היו לתפקד, והיו המון באגים ופספוסים. השואב כנראה הושק מוקדם מדי, ואם יצא לכם לראות סרטונים על תקלות ובאגים בתפעול של השואב, זו ככל הנראה הסיבה לכך. במהלך חצי השנה האחרונה היו המון עדכוני גרסה לשואב, לעמדה ולאפליקציה, והיום בחודש פברואר 2024 אני שמח לראות שהוא מתפקד סוף סוף בצורה מעולה, כמו שציפיתי, בדיוק אז בספטמבר 2023 בזמן ההשקה שלו. אז לסיכום חברים, אחרי תקופה די ארוכה עם האקוואקס דיבוט X2 אומני בבית, אני חושב שיש כאן מוצר מתקדם ואיכותי שיודע לעשות את מה שהוא אמור לעשות בצורה מעולה. כלומר לתת לכם לשבת רגל על רגל בבית ולסגור לכם את הפינה. שימו לב כמה יתרונות יש לו מלבד העובדה כמובן שהוא ממש אוהב את הפינות בבית ולא מדלג עליהן. זה השואב הכי חזק מבחינת עוצמת שאיבה זמין כיום בשוק. הכי נמוך מבחינת גובה בזכות ניווט הלייזר המתקדם והחדשני. הכי צר מבחינת רוחב. הרולר הכי רחב. הרמה לגובה של המטליות הכי גבוהה בפער משמעותי מהאחרים. הוא עובר מכשולים הכי טוב מבחינת גובה, 22 מילימטרים לעומת 20 מילימטרים אצל כל השאר.
עוזרת קולית מובנית, שטיפה עם מים חמים בעמדה, מצלמה שאפשר להתחבר אליה ישירות מהאפליקציה ולראות מה קורה בבית, העמדה הסופר מתקדמת, וכמובן האפליקציה בעברית שכל הזמן מתעדכנת. את כל אלו תקבלו כאן בשואב הרובוטי אקווקס דיבו X2 אומני, שהוא ספינת הדגל של אקווקס כיום ומדורג בטופ 3 כיום של השואבים הרובוטיים לדעתי. לסיום, אני רוצה לומר תודה רבה ליבואן רונלייט ששלחו לי את השואב הרובוטי הזה לסקירה והיו קשובים לכל שאלה וחפירה שהייתה לי לגביו בחצי שנה האחרונה. ותודה לכם כמובן שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, פרגנו בלייק, ירשמו לערוץ היוטיוב שלי, זה עוזר לי להשיג מוצרים נוספים לסקירה בהמשך ועוזר לכם לראות ולדעת איך הם באמת עובדים. אם יש שאלות או משהו לא היה ברור, מוזמנים לכתוב לי כאן למטה או בקבוצת הפייסבוק שלנו. לינקים לרכישה ומידע טכני יופיעו לכם כאן למטה מתחת לסרטון. תודה רבה חברים, מקווה שנהנתם, יאללה ביי.